שומרים על המדינה, דוחים את האויבים ומפעילים את האזעקה, מבצעים ב-50 לגדרות ביטחון, מפעילים לנו את השכל, ללא היגיון, חושבים שהם נפלוש, מבגר את הטרור, במסע ומתן, את המחבלים לשבור, מסקרים פיגועים, זה עניין של יום יום, והם מפוצצים, ילד ידור, כלבים מריחים ושומרים בכניסות, שיקוף של תיקים ועיכובים לחקירות, בודקים כל חשוד שנראה ערבי, בעיתונות, עמוד על חייל קווי, מערכות חכמות להתראה בזמן אמת, שלא תמיד עובדות, חיילים במחסומים נופלים כמו זומבים, ובדי רחבים, צורבים ורחמים. שומר עלינו ולא משנה אם הכל מתפורר מה שמר שמוביר שזה כתומר